בוקר טוב, יום ראשון, חתם סופר, פרשת בחוקותיי. אם בחוקותיי תלכו. פרש רש"י שתהיו עמלים בתורה. שאדם עמל ויגע בתורה הקדושה, ואיננו מגיע אל תכליתה. כמו שאמרו חז"ל, כל ימי אני רעים, אלו בעלי תלמוד. והנה דבר שאין לו טעם נקרא חוק. היינו, אם בחוקותיי תלכו. שהולך יומם ולילה ביגיעת התורה, ולא נשאר בידו, אלא כחוק, וואו, שזה נשאר ברמה של חוק, שזה לא מובן. כי נאו מעגלותיה לא תדע. ומכל מקום, ראש וקבל שכר. והיינו, את מצוותיי תשמור וביגיעה. על אז, איננה אלא לשמור מצוותיי שציוויתי, להיות עמל בתורה כל אחד כפי חלקו. וכנגדו אמר דוד המלך, כי אם בתורת השם חפצו, ותורתו יגיע יומם ולילה. היומם ולילה, על אל נמיקאי, שהוגה בה יומם ולילה, ולא נגמר דבר, כי עוד חפצו יומם ולילה, כי כל מה שהוגה בה עוד חפצו, להעמיק בה יותר. וזהו שאמר, חישבתי דרכי ואשיב הרגליי אל עדותיך, כי המסיקים נקראו לגלגלותם על פי מחשבתם ורעיונותיהם מגלגלותם, והדיוטים נקראו רגלי, 600,000 רגלי, כי כן היו בעת מתאוננים, ואמר כאן, אם אני עמל ויגע במחשבותיי וגלגלותיי, שוב, כשאפתח הספר, הרי נראה כרגליים שלא חשב ולא ידע. והיינו שאמר שחישבתי ברעיוני דרכיי, ואחרי כל המחשבה הזאת בגלגלותיי, ואז אשיבה רגליי אל עדותיך. אז מה הפואנטה שרצה החתם סופר לומר לנו? הרעיון שהוא רצה לומר זה שאם אדם הולך כל הזמן רק כמו חוק, עם התורה כמו חוק, אז הוא לא לגמרי מבין, אבל לפחות יש לו שכר. אבל, מקום קונדרוש וקבל שכר. אבל אם כנגד הדבר הזה כאילו, כלומר, את הטקסט הזה של אם בחוקותיי תלכו, שאדם עמל ויגיע בלי להבין, את זה צריך להשוות למה שדוד מדבר על תורת השם חפצו. ובתורתו יגה, שזאת דרך שבה אדם ממש הוגה ומבין ומזדהה ורוצה להעמיק עוד ועוד יותר ויותר, ואז מה הוא רוצה לומר? כשאדם מגיע למדרגה הזאת, גם אם אני עמל ויגע, בכל אופן, בסופו של דבר, כשאני פותח את הספר, הריני כרגליים, שלא ידע עדותיך. זאת אומרת, כאילו, מצד אחד אני מאוד מאוד רוצה להבין ולדעת עוד ועוד, אבל באמת, בסופו של דבר אני מבין שעיקר התכלית הוא לעשות את הדברים, גם אם למעשה אתה לא ממש מבין ומחובר ומזדהה איתם עד הסוף, הם עדיין, זה בסופו של דבר המטרה והעיקר. ואמר בשכר זאת, ונתתי גשמכם בעיתם. ונתנה הארץ יבולה. היינו שפע אלוקי, רוח הקודש ממש, השופע מלמטה למעלה. מתלמידה יותר מכולם, והיינו ונתנה הארץ יבולה. מה שאתה מוביל לתלמידים יצמח מלמטה למעלה, אחרי שפע הגשם שמלמעלה. ואמר דוד המלך, והיה כעץ שתול על פלגי מים. היינו מים של מטה. תלמידים הגונים ומשקים עץ שתול, ועץ השדה ייתן פריו. אמרו חז"ל, אפילו אילני סרק ייתנו פירות. שהתלמיד חכם, מלבד שהוא משפיע לתלמיד חכם עוד שיחת חולין שלו, בהשכל ובחוכמה, הם ידעו מבני עירו וישכילו כל אחד לפי דרכו. וואו, שאפילו שיחת חולין שלו למאה הארץ, שבעירו לא ייבול. אם בחוקותיי תלכו כתיב, הוא עשנו ולא אנחנו עמו. לא, כתיב, הוא עשנו ולא אנחנו. הוא כתיב, לא. למה, מה הפער בין הלא ולא בוו ללא באלף? הכוונה, אני לדודי ודודי לי. כל צורכי שמיים מוטלים עלינו, ואין לנו להשגיח על צורכי גופנו עולם העשייה. הקדוש ברוך הוא ישגיח על זה, כמו שאמר רשב"י, דלא כרבי ישמעאל. דהיינו, הוא יתברך שמו עשן צורכי עולם עשייה שלנו, ולא אנחנו. כי אין אנחנו פונים לזה כלל. ולעומת זה, ולא אנחנו. אנחנו
להיות לא דבקים בשמו, אנחנו עושים את זה. והוא כל מגמותינו. כן, אמר, אם בחוקותיי תלכו, ולא תעשו דבר לחוק המזונות. כלומר, לא תעשו משהו בשביל הכסף. כי אם בחוקותיי שאני חוקק לכם יום ויום תלכו ותסתפקו. ואומנם מצוותיי תשמורו, ועשתם אותם, אז ונתתי גשמיכם. אוקיי, שלום, שלום ובוקר.